אבא שלי נערך בתאונת עבודה באתר שקוראים לו מידטאון בתל אביב. אחרי הרצאה, בדיוק אחרי שהעביר הרצאת בטיחות לממוצע של 20 פועלים שהיו ברשותו. כל התאונה הייתה ככה שמפעיל בגר, מפעיל צמא, שינהג ברשלנות, והוא העיף עליו אבן בטון במשקל 300 קילו למרחק של 22 מטר מרדש של הבגר. עכשיו, מה שמפריע לי פה בנושא, שאחרי שבאדם נהרג בתאונה, הכי קל לבוא ולהפיל עליו האשמה. למרות שכל העדים וכל המקרה, אפילו המקרה עצמו שאני הייתי שם, הגעתי אחרי המקרה בדיוק בחצי שעה, אני איך שנכנסתי לשטח, ראיתי את המקרה, איך זה היה. ראיתי כל הגורמים, וכל הגורמים אומרים שמי שנהג בבגר או בצמא, הוא התרשל והוא עשה משהו לא נכון. הדבר שלי פה שאנחנו, אני או עם כל עזרה שאני יכול לגייס מסביבי, לעצור את האנשים האלו שנוהגים ברשלנות ואנחנו נותנים להם את האפשרות והאופציה להמשיך לעבוד ולהמשיך כאילו שלא קרה כלום.